זה כמו לטפס את מצדה ולהחליט לעשות את זה בשביל הנחש ולא לקחת את הרחבל. אני בונה רהיטים וכלי נגינה בשיטות מסורתיות ובכלים ידניים בלבד. נגרות מסורתית זה עבודה בעצם מלא, דבר ראשון. לא דיקטים, סנדוויצ'ים, פורנירים, פורמייקות, כל מיני חומרים יותר מתועסים ומודרניים. עובדים עם העץ במצב הגולמי שלו. אחד החלקים הכי מהותיים במלאכה המסורתית זה שאנחנו עובדים במחברי עץ ולא בברגים ומסמרים. חיבורים של עצים לעצים באין סוף וריאציות, ככה מייצרים גם מבניות מאוד חזקה ואחראית ולדורות. הרהיטים שלנו אמורים להחזיק 200 שנה. לא עד המעבר דירה הבא. בנוסף, מה שמאפיין את הנגרות המסורתית זה עבודה עם פינישים טבעיים, שמנים, דונג, פוליטורה, שלק, לא לקות תעשייתיות. אני 20 שנה עושה את זה ועובד בשיטות מסורתיות, אבל תמיד זה היה בשילוב מכונות. והתהליך הזה של חזרה בתשובה מלאה ולהוציא את המכונות החוצה, זה תהליך של השנתיים, שלוש האחרונים. רציתי להתרחק מהאבק ומהרעש, ובעיקר לצלול יותר ויותר לעומק המלאכה. רוב מה שקורה בעבודה עם מכונות חוסך מאיתנו איזושהי מיומנות ואיזושהי נוכחות ומעורבות בתהליכים. יש מכונות שזה אפילו להכניס את העץ מצד אחד ויוצא לך מהצד השני, עוד יותר מוכן. אז הרצון הזה להיות שם יותר מעורב, יותר נוכח ובמפגש הרבה יותר אינטימי עם העץ, זה בסופו של דבר מה שהוביל אותי גם להעיף את המכונות ויותר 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 לצלול לתוך המלאכה השקטה והאינטימית הזאת. אני יכול להגיד לך שגם אני לא איזה קיצוני, כאילו אם יש איזשהו מהלך שהוא סופר קשוח או זה, אז יש חברים ויש קולגות ורגע, תמיד אפשר לקפוץ רגע ולעשות איזה משהו. אני משתדל ליהנות פה. פה לא תיכנס מכונה, ושוב, גם השאיפה שלי והרצון שלי הוא לעשות את כל מה שאני יכול בצורה ידנית. אבל אני לא סוחב את העץ מהיער עם רתום לב, שברים, ומביא אותו לפה. הרבה מאוד מהכלים שלי פה זה אני מייצר לעצמי, ואנחנו גם חלק ממה שאני מלמד, אחד הקורסים זה בנייה של כלי עבודה, וזה גם כיף גדול ככה לעבוד עם כלי שבנית, שמעוצב בדיוק לצרכים שלך. ההבנה הזאת שאפשר לבנות בלי מסמרים וברגים, זה משהו שריתק אותי וסקרן אותי, וזה היה ממש מין אתגר כזה שליווה אותי. לא ידעתי שאני עוד יוצא למסע הזה, אבל יצאתי לקנדה בהתחלה, לאיזה שנתיים שהסתובבתי שם. היה לי שם חבר טוב שככה, הדבר הכי קרוב למורה שהיה לי בעצם מאז ומעולם. והוא היה איזה אומן עץ מאוד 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 גדול שהעולם לא גילה. וכשחזרתי לארץ, במשך איזה חצי שנה בניתי את הגיטרה הראשונה. והמשכתי לעשות את זה, היה שנים רבות שהתפרנסתי מדק עם פרגולות ועבודת חוץ, עבודות עץ חוץ. רהיטים זה היה דובדבנים, כל פעם היה איזה רהיט, איזה לקוח פה, איזה מתנה שם, וככה תמיד המשכתי לבנות וליצור. לפני איזה 8-10 שנים, אז כבר חבר'ה רצו שאני אלמד אותם. זה פשוט הגיע כאילו, איזו דרישה כזאת שוואלה, בוא תלמד אותנו. ואז פתחתי את הבית ספר, ומאז כאילו זה הלחם והחמאה. התהליך הוא מעניין והוא איזשהו ריקוד באמת בין ויז'ן שלי עם הצרכים של הלקוח. היום הרבה פעמים לקוחות באים וזה מסתכם בזה, אני רוצה שולחן, זה המידות שלו וזה הכי כיף, זה באמת נותן איזשהו חופש ביטוי ויצירה. אני כן בדרך כלל לאורך התהליך מראה להם סקיצות, בדרך כלל בונה גם מוקאפים קטנים, דגמים. אחרי שלב התכנון אנחנו ניגשים לתהליך הבנייה. זה בדרך כלל שאנחנו באמת כבר יודעים איזה עץ אנחנו עובדים איתו, פותחים את העץ, בעצם מזקקים מתוך חומר הגלם את החתיכות שאנחנו רוצים בתוך הרהיט, מתחילים להקציע אותם, מאבדים את החומר למידות סופיות כמעט, ואז מגיע שלב המחברים. אנחנו בעצם מתחילים להרכיב ולייצר את המחברים שבונים ברמה הכי מבנית את הרהיט. זה דורש מיומנות וזה דורש טכניקה טובה. ולמדוד טוב, למדוד פעמיים ולחתוך פעם אחת. אתה מכיר את המשפט הזה? מי
משם אנחנו עוברים לשלב השייפינג, שזה אומר ממש עיצוב, אם יש לי ככה לעגל דברים, לעצב אותם, לגלף אותם, להסיר חומר מפה, לדקק משם. אחרי זה יש את שלב הפיניש, שזה בדרך כלל מעבר על כל החומר בעזרת מקצועות שמיועדים לזה, שממש מביאים את הגמר, מביאים את העץ למצב חלק וככה פיין, ואז ליישם איזשהו סוג של גימור, אם זה שמן או שעבות. דברים לוקחים זמן, חודשים ארוכים לרהיט, בדרך כלל. אני גם רוקד על הרבה דברים בו זמנית, אני גם מנהל פה בית ספר ויש פה קורסים שאני מעביר וזה, אז זה אף פעם לא, אתה יודע, יום שאני עושה את אותו הדבר בכל מקרה. בסופו של דבר, ביחס לשוק, הרהיטים שלי עולים יותר כסף. מצד שני, אם הייתי עושה ברייקדאון לשנות העבודה שאני נותן פה, אז אני לא בטוח כמה אני עושה לשעה, אני לא בטוח שאני רוצה לדעת. לאו דווקא אנשים מאוד עשירים שקונים ממני, אבל זה אנשים שהסדר העדיפויות שלהם הוא כנראה מסוים, שונה. כלי נגינה בסופו של דבר זה הרמה הכי גבוהה בנגרות, הייתי אומר. אתה מתכנן רהיט, שולחן, כיסא, אתה די, בוא נגיד, באמצע הדרך אתה כבר יכול להיות בטוח במה אתה הולך לקבל בסוף. בכלי נגינה אתה לא יודע מה בנית. עד הרגע ששמת את המיתרים, כאילו, זה מין סוג של לידה. הערך המוסף הוא באמת קודם כל עבורי. זה איזושהי בחירה בדרך, ומשהו שככה, גם אם לא הייתי מקבל עליו יותר כסף, כנראה שהייתי עדיין עושה אותו ככה. הזמן הוא לא פקטור פה. אני שם את השעון בצד, וגם את השיקולים הכלכליים, כאילו, כי ברוך השם, אני צריך להתפרנס. יש את הבית ספר, שזה בעצם הלחם והחמה. הרבה מאוד אנשים, מסתבר, רוצים ללמוד איך לעבוד ככה ואת השיטות האלה. ואת הרהיטים שלי אני עושה באיזשהו, בקצב שלהם. יש פה גם עבודה קשה. זה שאלה של דרך, איך אתה בוחר.